ג'לאל א-דין רומי, מהשירה של ג'לאל א-דין רומי, שהוא משורר שנולד בפרס ונדד לטורקיה. הוא כתב את השירה הזאת שאנחנו קראנו קודם, אמיר קרא בפרסית ואני קורא בעברית. וג'לאל א-דין רומי תיאר לתלמידיו שאם הם רוצים להבין את הסודות של כומס שכמוסים בגוף שלנו ובנשמה שלנו ומערכת היחסים ביניהם, עלינו להסתכל בנגן החליל ולהסתכל על הבמבוק הזה, כי אנחנו לא יותר מזה. אז בואו נסתכל. כל מי שהורחק ממקור ומוצא ונלקח הרחק מבית ונווה ומשתוקק לחזור למקום שורשיו, משתוקק לנוח, לא עוד לנדוד. צוחקים או מתאבלים, ידיד לזה וגם לזה, למעלה, למטה, לפני, אחרי, יהודי, נוצרי, מוסלמי, למעלה, למטה, לפני, אחרי, ידיד לזה וגם לזה. אך מעטים, מעטים מבינינו ישמרו את הסודות העמוקים החבויים בין הצלילים. הסודות העמוקים החבויים בין הצלילים.
יגלו את הסודות החבויים בין הצלילים. אין אוזן שתוכל להזין להם, רק לב חשוף וערום מכל רעיון של בן תמותה. גוף זורם מנשמה, נשמה זורמת מגוף. לא נוכל להסתיר את זה העירוב המסתורי, לא נוכל. החליל הזה הוא אש והוא שורף. שמע את אש האהבה מלאת הכיסופים, סבוכה בכל תו בחלל. היה כמו ריק, היה כמו ריק. לילה אחד ירח שנותן אור לשמש, היה ללילה אחד ירח שנותן לשמש אור. הקנה הזה אינו שווה פרוטה בשוק, אך הוא ידיד לכל עולה רגל, לעשיר ולעני. שיר אחד, כניעה מוחלטת, הרסנית,